אפילו זה מצוין, אני רוצה. עוד 3 ימים נצטרך להיות על המטוס. אל תפחדי לבצע. הענף הזה זה לא לפחדנים. בסדר? יש לי תודה. עכשיו את הולכת למיון. את הולכת למיון ומתאשפזת. יש לה פגיעה נוירולוגית. גם התואר השני, נורא גבי. תרגעי, אפשר, מה קרה? לא קרה כלום. תרגעי, אני אתן לך לגרור, תרגעי. תרגעי, תקבלי כפות. הוא, אבל האישי שלי, הוא לא מאמין בי.10 המילות שלו, עצוב, עלוב, מגעיל. אני אומר, אין אלימות. רצו שתגיד גם אין גזענות, תאמין. מוחמד, אתה צריך להיות מצוין, מצוין. חשבתם שזה קל בג'ודו להיות? זה פשוט משבשקה. זה шапочка с падом. Надо учиться. Один человек плавает в шапочке со всего мира. Это Илья Гладышев. אתה צריך להקיא דם. תן לי להיות על המזרון. אם תפסידי כבר בראשון. לא מפסידה. איך את אומרת דבר כזה בבוקר של האחרון? את צודקת. לא תפסידי. חסר לי שלא הבינה העברית. כל הזמן היית אומרת לו לא לוותר. לא לוותר. בואו, בואו! זה האליפות שלך, מדליה שלך! ווינר, קיבל פינשטיין, רפרזנטינג ישראל, רץ הרשקו!